בעל התניא הקדוש כותב על הפסוק, מצאהו בארץ מדבר וביתו הוא ילל לשמעון, יסובבנו יבוננהו יצרנו כישון עינו. אומר התניא הקדוש, כל מי שמוצא את עצמו שהוא מדבר, אין לו כלום, אין לו אהבת ישראל, אין לו ענווה, אין לו עין טובה, כמו המדבר הוא ריק, יש פה חול ועפר, אין בו שמחה, אין בו אמונה, כך הוא מרגיש את עצמו. בונו שלם, אין לי כלום. מי שמוצא את עצמו בארץ מדבר, הקדוש ברוך הוא שומר עליו כמו האישון של העין שלו, יצרנו כאישון עינו. לשון התניא הוא כזה, זהו שכתוב, שימו לו תחת לראשי וימינו תחבקני, כי ימין השם היא בחינת האדם המחבק את חברו ואינו יכול להיפרד ממנו. ימין השם ימינו תחבקני, כמו שאדם מחבק את חברו ולא יכול לצאת ממנו, אבל זה בתנאי ששימו לו תחת לראשי. מה פירוש שימו לו תחת לראשי? מה יש לי מתחת הראש? אני כמה אני רחוק מהשם, שמאל דוחה, כמה אני רחוק מהשם, אני כמה אני לא עושה את רצון השם. אני השם ציווית אותנו על ויתור, איפה אני ואיפה הויתור? ציווית אותנו השם למגר את הכעס, איפה אני ואיפה למגר את הכעס? כל דבר מכעיס אותי, אפילו כעס בלב הקפיד עליו התורה, סיר כעס מליבך, עביר רעה מבשרך. אני איפה השמחה, איפה אני? ציווית אותנו השם לדבר זכות על כל יהודי, אני איפה דיבור זכות, איפה? אליהו הנביא, השם פיטר אותו מהנבואה שלו, הוציא אותו מהעולם הזה, למה הוא סיפר להשם שעם ישראל הפסיקו לעשות ברית מילה, סיפר להשם שעם ישראל הורגים את כל הנביאים בחרב, הוא סיפר להשם שעם ישראל הרסו את כל הבתי כנסיות, מזבחותיך הרסו. השם אמר לו, יפשי בנבואתך, לא רוצה אותך יותר נביא, אני לא רוצה אותך יותר נביא. אדם אומר, השם אתה רוצה, אדוני חפץ למען צדקו, השם רוצה שכל הזמן ידבר צדקות על עם ישראל, זכות על עם ישראל, זכות, איפה אני, איפה זה? אלה שהרסו את התפילה ביום כיפור בתל אביב, צריכים עליהם זכות. מסכנים, לא יודעים מה זה תפילה, הם רואים אותך אוכל גלידה, הם לא אוכלים גלידה, זה כואב להם. למה אתה נהנה, אני לא נהנה? למה? למה אני גדלתי אצל אבא בכפר שמריהו ואתה גדלת אצל אבא במוסאיוב? למה? הם כועסים על אלוקים. למה אני נהנה מסמים ומריקנות, לא נהנה מתפילה? למה? למה אתה נהנה מתפילה? אתה נהנה מחסד. למה אתה נהנה מלימוד? אני לא נהנה. וכמו שתהיה במדבר תאכל גלידה, יעבור איזה אחד צמא, יסתכל על הגלידה שלך, יראה אותך אוכל, ואתה לא נותן לו, הוא מיד צונה אותך. נכון? אמן לזכות, השם, מה הם אשמים? שהם למדו בנורדאו בתל אביב, לימדו אותם שאדם עם קוף בהם. מה הם אשמים, השם? מה אתה רוצה מהם? אז אומר התניא, מתי השם ימינו תחבקני? חיבוק ממש, כי אדם מחבק את חברו ואינו יכול להיפרד ממנו. מתי השם אומר, אני אותך לא עוזב? כששמו לו תחת לראשי. מה זה שמו לו תחת לראשי? אומר התניא, ששמאל דוחה, ולא שהקדוש ברוך הוא דוחה אותו, כי חס ושלום לבלתי ידח מנו נידח, אלא אדם צריך לשים אל ליבו את עוצם ריחוקו מהשם, על ידי היותו מראה דחוש בעיניו, תעשה חשבון כמה אני רחוק מהשם, כמה. בנים שלך, השם, אני מדבר עליהם דברים רעים, בנים שלך, גנה אותם, מייחל לרעתם.
שאדם מכניס לראש שלו, אומר התניא, כמה אני רחוק מהשם, כמה. כמה ציווית אותנו השם לפרגן לכל בן אדם, לראות בו דברים, אני רואה בו רק דברים רעים, אני רואה בו. אתה ציווית אותנו השם לא לראות את החסרונות של אחרים. רוצה מעיניו לראות ברע. מלך ביופיו תחזינה עיניך, תזכה לראות מלך המשיח, אתה לא רואה את הרע אצל אנשים. אני כל אומר רק רע. רואה את הרע בגבי, רואה את הרע באשתי, רואה את הרע בילדים, תודה רבה לך. רואה את הרע בשכנים, רואה את הרע בשותף שלי. רואה רק רע בכולם אני רואה. רואה את הרע ברבנים. אז אומר התניא, וכשיחשוב האדם תחת לראשי את עוצם ריחוקו מהשם, וידיעה זו גורמת לו מרירות, מעוררת בו צימון וגעגועים אליו לתשוקתו. שמתי נזכה להיות קרוב, אתה נהיה כמו הצדיקים, מתי? שים חלקנו עמהם. אתה נהיה כמו הצדיקים שראו בכולם רק טוב, לא ראו רע באף אחד. אתה נהיה כמו הצדיקים, לא דיברו רע על אף יהודי, רק דיברו עליהם דברים טובים. מעולם לא דיברו רע על יהודים הצדיקים. אתה נהיה כזה ריבונו של עולם. אז אומר בעל התניא, כשהוא מרגיש כמה הוא רחוק בתכלית הריחוק ממנו יתברך, על ידי כך יזכה לגילוי של ימינו תחבקני. איזה חיבוק אני אתן לך, אומר עץ מדבר. כשאדם מוצא את עצמו כמדבר, אין לי כלום, לא עצים, לא פרחים, לא דשא, לא גידולים, לא מים, כלום, אין לי השם. ואני יודע בעצמי שאין בי לא דעת ולא תורה ולא מצווה ולא חוכמה ולא כישרון המעשים. ואני יודע בעצמי שאני חייב ולא זכאי, גנב ולא נאמן. נמצא לפניך כגנב, אני נמצא במחתרת. אני כמו גנב השם, אני כמו גנב שמראה לכולם כמה הוא נחמד, ותופסים אותו בשעת הפריצה. כשאדם חושב את זה במוחו, אומר התניא הקדוש, מיד ימינו תחבקני, מיד השם יחבק אותו. מיד. זהו ימצאו בארץ מדבר, אדם מוצא עצמו כמדבר, וביתו הוא ילה לשימו, על ידי כך, יסובבנו, יבוננו, יצרנו, כישון עינו. אני אשמור עליך כמו עין שלי, אומר, למה אתה יודע כמה אתה רחוק ממני. תראו, יתברך שמו השם לעד ולמעולמים, למה הוא ברא את העולם הזה? עולם חסד יבנה. מה פירוש עולם חסד יבנה? כל העולם הזה בראתי אותו כדי שתבין שאתה חי פה כל הזמן בחסד. שאין לך כלום, אתה חי פה בחסד. אתה אוכל, חי פה אוכל חינם, מה שנקרא. אתה מקבל הכל מתנות, לא כי מגיע לך משהו. כל העולם הזה נברא, העולם חסד יבנה. נחלקל חיים בחסד. לא רק בינו לבין הקדוש ברוך הוא, גם כלפי אשתו, כמה אני אבא בעל רע השם. מסכנה האישה, אז מה נפלה בבעל רע כמוני? מסכנה האישה הזאת. דור לילדים שלו, מסכנים הילדים האלה, איזה אבא רע קיבלו. כל מקום ככה הוא אומר, כמה אני רחוק השם. סבא בבית כנסת, הוא רב, הוא אומר, איזה מסכנים הציבור הזה, למה קיבלו רב כמוני כזה? רב כזה מטומטם, רב כזה, למה קיבלו כמוני עד? איך הוא קבל רב עם שהוא יחיו איכות, אישיות? לא. כל דבר. הוא חזן לבית כנסת, הוא אומר, בונו של המסכנים הציבור הזה. למה קיבלו אותי תמה כמוני להיות חזן? כולי גאווה, כולי מחשבות רעות, כולי... כמה שאתה חושב שאתה לא ראוי, ככה השם מטבח מחבק אותך, אתה יותר ראוי אצלו. ככה השם רוצה בך יותר. כל דבר בחיים. זה מה שנקרא שמאלו תחת לראשי וימינו תחבקני. אדם חושב, מה אני
חושב שמגיע לו משהו, מרחקים אותו מהשם יתברך. מרחקים אותו, השם ישמעו. וזהו, המצאהו בארץ מדבר, סובבנו יבונהו, צרינו כישונה. וזה אומר, אספת אמת הקדוש. במרדכי אל תרמיגו. גלותי ולי יושיעה. פירוש, לזה שאדם יודע שהוא דל ואביון. וצריכים להיוושע להם הישוע. צריך שהשם סלח לי על העוונות שלי. לך ישוע. דלותי ולי יושיע. כמה אדם צריך תמיד לזכור את זה. יושב ואוכל את הסטייקים בסוכות, אני מגיע לי. מגיע לי לאכול סטייקים. מגיע לי לאכול עפר חצץ, מגיע עם העוונות שלי. איזה חסד אתה עושה שתתן לי לאכול בשר השם. כל דבר מתקלח. מגיע לי להתקלח, מגיע לי. מגיע לבריכה של גופרית, מגיע לי אני. להתקלח בגופרית, אני מגיע לי. להתקלח במים חמים, השם, איפה? איזה לא מגיע לי בכלל. וכל מתנות שלך, השם, חסד שאתה עושה איתי. כל דבר בחיים. שותה כוסתי, השם, מגיע לי לשתות אני. זה רחמן, אתה שאתה נותן לי שהכלי העיכול שלי ישתו, יוכלו לקבל מים. מגיע לי איזה אינפוזיות, מגיע לי אני. רק מרחמים שלך, רק מהחסדים שלך אני. ככה השם יאהב אותך יותר. יותר, ויחבקהו כאדם שאינו יכול להיפרע. אני אחבק אותך הכי קרוב אליי. לך גם מעולם לא לך תלונות. למה אוכל ככה? למה שתהיה ככה? למה מקלחת כאן? למה מגיע להתקלח בכלל אני מגיע. מגיע להתקלח, מגיע לשתייה, מגיע לי סתירה, מגיע לי. זהו דלותי ולי יושיע. כמה אני עני השם, כלום אין לי, כלום אין לי. עין טובה אין לי, לב טוב אין לי, סבלנות אין לי, ריבונו של עולם, לימוד כף זכות, אין לי כלום, אין לי. אין לי ענבה, כל אחד אני מסתרע עליו. כל אחד אני רוצה להראות לו שאני יודע יותר מנו. ואתה אמרת, תועבת השם, כל גבה לב. אתה אמרת ששהן השני השם, ושבע תועבת נפשו, עיניים רמות. אתה אמרת, ריבונו של עולם. כמה שאדם מרגיש את הדלות, הוא יזכה לישוע יותר. בהשם או השם. אולי לכם זה מפליא. מה כתוב פה? בין השורות, מה כתוב פה? לא אכפת לי מה המאזנים שלך, אכפת לי מה אתה חושב על עצמך. אתה שם לב מה כתוב פה? זה מה שכתוב פה. לא אכפת לי עכשיו עבודות שלך, מה אתה חושב את עצמך? איך אתה מצייר את עצמך? שחורה אני ונבה. אני שחור משחור, אני פחם אני השם. ככה, בוא אני אחבק אותך. נבה, אתה יפה, הכי יפה אצלי אתה. לא, אני לא כמו התל אביבים, תשמע, אני לא אורס בתי כנסיות, אני... לך, לא יכול לסבול אותך, עכשיו יש לך משהו אתה. אני יותר גרוע מהם השם. אני אורס לך את התורה יותר מהם. היי דגנם, היי דגנם, היי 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 דגנם, היי דגנם, היי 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 דגנם, היי דגנם, היי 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 דגנם, היי דגנם, היי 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 בבבבב היי דללללם דללללם היי דללללם דללללם זה נס שאני בכלל חי פה, בכלל נס שאני חי פה השם. ברוך אתה אדוני, לא אלו מלך העולם, שהכל נהיה מדברו.
זהו מידתם של ישראל, שהקדוש ברוך הוא משפיע עליהם חסדו, מתבוננים שאין הם ראויים לכך. זה יהודי קיבל אישה, לא מגיע לי אישה, מגיע לי להיות הומלס, מגיע לי להיות זרוק בעגלת סופר, אני מגיע לי, יש לי אישה, אני מתלונן עליה עוד, מחפש בדברים רעים, יש לי תלונות, יש לי בקשות, איזה גועל נפש אני, פיכס עליי, מגעיל אני, ככה כל יהודי צריך לחשוב כל יום, אומר הספטי, לא אכפת לי, השם אומר מה המאזנים שלך, אכפת לי איך אתה רואה את עצמך. איך אמר החוזי מלובלין? רשע שהוא יודע שרשע, הוא אהוב יותר אצל השם מצדיק שיודע שהוא צדיק. צדיק, הוא אומר אני צדיק. הוא הרשע שיודע שהוא רשע, שהם אוהב אותו יותר. למה הוא חי באמת, אתה חי בשקר. והשם קרוב לכל השקרו באמת. אמר החזה מלובלין. נא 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 שבא לי, אומרת לי, הרב, בעלי, נמאס לי ממנו, הוא לא משתף אותי, הוא לא זה איתי, הוא לא מוציא אותי. אנחנו חיים כמו שותפים בעסק, אין לו שום אהבה אליי. את מתלוננת. עם העוונות שלך, את היית צריכה להיות באיזה מחלקה נורולוגית. את חיה בבית, בריאה, עם בעל שמביא לך משכורת. יש לך אוכל, יש לך אורז, פתיתים. יש לך סלט בבית. היא צריכה בנורולוגיה, היא צריכה להיות לאכול. לאכול פוזיה, לאכול. את מתלוננת. יהודי שהוכיח שהוא חי בחסדו של השם, לא מגיע לך כלום. דלותי, כלום אין לי, אני דל, כלום. איך אמרנו בכיפור? ואני יודע בעצמי שאין בי לא תורה ולא מצווה, לא דעת ולא תבונה, לא צדקה ולא כישרון מעשה, ואני אביל. אתם זוכרים את הוידוי שם? לפני שבוע, שבועיים זה היה, מה אני? חיה ולא זכאי, רשע ולא וכל מעשה טוב לא עשית. אתה אמרת את זה, אומר השם, ביום כיפור עמדת לי. שקרים, אנחנו לא מאמינים במה שאנחנו קוראים. אוי אוי אוי, לא כל מעשה טוב לא עשיתי. לקדוש ברוך הוא יש את הקריטריונים שלו. למה הדבר דומה? האדם בא לבנק, אומר לו, אדוני הבנק, תפרוד לי דולרים. אמר לו, בסדר, כל דולר שווה שער יציג 3 שקל. אמר לו, לא, אני רוצה 6. אמר לו, אתה יכול לעשות מה שאתה רוצה, יש פה שער, קובעים את השער בנק. אמר לו, אני שווה לי דולר 6 שקל. אדוני, אתה יכול להיות לך שווה גם 100 שקל, אתה מקבל פה רק 3 שקל על דולר. אותו דבר השם ידבח. אדם חושב שהוא מקיים מצוות, לא מקיים כלום. איך אתה הולך בשמחה יותר, לטיסה לאירופה לתאר לה בכנסת, ואת השם, עבדו את השם בשמחה, כל פולחנה זה לא בא מגועד, לפולחנה היא, אי אפשר שום דבר, לא יחלל השם בלי שמחה. ואיפה אתה הולך יותר בשמחה, לטיול לדבריה או לבכנסת? אז אין לי בית כנסת, אין לי שכר הליכה. טוב, שכר ישיבה יש לי, באתי, ישבתי פה, בוא נראה איך צריך לשאל בבית כנסת. יישב, יהיה מורה שכינה עליו, ירגיש שם אלו כולה, לא יזוז, לא יפשוט רגליו, לא ידבר. מה, אני כזה? אין לו כזה. אז אין לי גם ישיבת בית כנסת. בוא נמשיך הלאה, אולי תפילה,
אולי לזכר תפילה, אולי התפללתי בכל זאת, אמרתי ברכות להשם. אם נבדוק, נראה שאין לנו כלום, כלום אין לנו. כי התעריפים והקריטריונים של השם זה לא הקריטריונים שלך. אתה חי רק בחסד. חסד אתה חי, אני מרחם עליך, אתה חי השם. ולא תהיה גבירה כפונדקאית. למה אומר הקדוש ברוך הוא? אתה הולך לאיזה טיול, אתה קם בכזה ספורטיבי, כזה מילום האחר, כל מוזמן, יש לך טיסה, אתה עירני כבר מ-12 בלילה, אתה מחכה לטיסה, אתה לא עייף, לא כלום. בכנסת איך אתה בא לי, בעצלתיים ממך המקרה, הוא שפלות ידיים, ידלוף הבית, בא לי עצל כזה, בא מאוחר, בא עד שקורא, עד שפותח, בכלל ראש לך מקום אחר. כלום אין לנו אצל השם, נו לכם. כל מעשית, ואם עשיתי מעשה טוב בלשון הרע אחד שלי, הכל עבר לשני. אז מה יש לי? אם כבר יש משהו טוב. מיד עשיתי עברה בנקאית להוא שדיברת בלשון הרע. טי, עבר לו הכל. וזה מידתם של ישראל, כשהקדוש ברוך הוא משפיע עליהם חסדו, מתבוננים באש שאינם רואים לכך. קיבל אישה, בנו, מגיע לאישה, אני מחמת. קיבל בכנסת להתפלל, אני מגיע לבית כנסת, מגיע להיות בית חולים, זה מה שאני בית כנסת, זה נס. לא מתלונן, לא מגיע לי גם בית כנסת הזה. לא, לא מעלים אותי חזן פה, לא מעריכים אותי, כפויה טובה, כמה תרמתי פה, כמה עשיתי. זה שאתה בבית כנסת זה נס. אתה לא בבית חולים, אתה לא מבין. זה נס שאתה לא בבית חולים. כי עיקר הישועה לדלים. דלים ואביונים שם אדוני, אדומים קשנים, סלח אדוני, ענה בגורנו לכל שבענו, אדוני סלח, וממעון שמך שם אדוני, וחטאת עמך סלח אדוני. אנא בקורנו לכל שבענו. כלום אין לנו. אני צריך להרגיש את הדלות שלנו. דלים. שימו לו תחת ראשי מינו תחבקני. כמה אני רחוק ממך השם. ואם זה להיות שמח. איך אני יכול לצמר שאני אוהב ממך? כי אתה הבטחת השם שגם לרחוקים הקדוש ברוך הוא קרוב אליהם. אם ילד יחכה בקצה השמיים, שם יקבץ אחד. גם משם אתה קרוב אל השם. מציע שאול, משק שמיים, שם אתה. אחי, כל הזמן אני צריך לדעת כמה אני דל השם, כמה אני דל. ואומר רבי נתן בליקוטי הלכות, וזה בחינת ספר משנה תורה שקוראים בליל הושענא רבה. ליל הושענא רבה קוראים ספר דברים. למה? כי ספר משנה תורה הוא תוכחות שמוכיח משה את ישראל בתוכחה של חסד, להראות להם חסדי השם וטובו. מה הטוב של השם? שכמה שחטאו לפניו והכעיסו לפניו בכמה מקומות, אף על פי כן חיבתו ורחמיו עליהם. כמו שכתוב, ועתה ישראל מה השם שואל מעמך, ופירש רש"י, אף על פי שעשיתם כל עוונות האלו, עודנו רחמה וחיבתו עליכם. ומכל מה שחטאתם אינו שואל כי אם ליראה.
ואין יראה לתפילה, שכתוב אישה יראת השם היא תתעלל. היינו שמשה מזהיר את ישראל לדורות, שגם כשחוטים לפניו חז ושלום, הנה הקדוש ברוך הוא שואל מהם קים התפילה. השתבח שמו השם, השתבח שמו לעד, נתן לנו רבנו ללי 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 ללי, השתבח שמו לעד, היי לה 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 לה. מה אומר משה רבנו במשנה תורה? אפילו אתה חוטא, אפילו אתה עושה עבירות, אפילו אתה מחלוקות, אפילו אתה בגזל, אפילו אתה בניוף, אפילו אתה בקלפים, תשנה אותי, תעשה אותי צדיק יסוד עולם, תעשה אותי אדם טוב, תעשה אותי עין טובה, השם, תשנה אותי. אתה ישראל, מה השם שואל מאמא? קים לי רע. מה זה יראה? התפילה, שכתוב, יראת השם היא תתהלל. מה תתהלל? תתפלל. איך מתבטא יראת השם? תפילה, תפילה. אני צריך להתפלל אל היום אל השם, זהו. פעיל אליי שאני לא עניש אותך לעוונו ושאני יוציא אותך מעוונו. וזהו שכתוב, יקראני ביום צרה, אחל יצקה ותכבדני. כשאתה נמצא בצרה אתה קורא לי, אני גם יוציא אותך מהצרה וגם אתה עושה לי כבוד. למה? אתה יודע שאתה חי בחסד. יקראני ביום צרה, אחל יצקה ואכבד ותכבדני. תראו מה זה, מה השם יתברך רוצה מאדם, רק את התפילה, רק את התפילה. כל הזמן תפילה, אני תפילה, אומר רבי נשחי, בלבבה והתפלל אדם כל היום כולו. מה זה התפלל כל היום כולו? איך יש פעיל כל היום כולו? צריך לאכול, במחשבה, כל הזמן צריך להיות במחשבה שלו תפילה. כשהוא אוכל, כשהוא שותה, השם יתברך שמך תרחם עליי. לא מגיע לי לאכול, לא מגיע לי לשתות, לא מגיע לי להתקלח. לא מגיע לי לישון, השם, תרחם עליי, תן לי לישון טוב, תן לי לקום בריא, השם, לא מגיע לי כלום. מרבן יש חי והלוואי, והתפלל כל אדם כל היום, כל הזמן תפילה, כל הזמן. לא בדיבור, במחשבה. מתפלל. שותה קוסטה, לא מגיע לי קוסטה, אקונומיקה מגיע לי. אקונומיקה מגיע לי, השם. ממרשע שהבאתי לעולם השם מגיע לי אקונומיקה. אתה מרחם עליי, תן לי לשתות מהכוסתי השם. תפילה לעני גיעתו ולפני השם ישפור שיחו. תפילה לעני גיעתו להשם ישפוך שיחו. היי שבתים, היי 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 מלדה זרבן, היי ביום צר לי השם ושבתי אליך תבוא אל תעזר בניך ויום צר לי. לכן אומר רבי נתן, וזהו שמשה רבנו מוכיח את ישראל לדורות, שאחרי כל מה שחוטאים, לא משנה מה עשית, בוא תפילה, שאם תוציא אותי מעוונות, תציל אותי מהמסתנים, תציל אותי מהמקטרגים, ימטר הרשעים פחים, אש וגופרי דרוח זה לעפות בינת חלקם, תטיל על כל המחבלים שיצרתי גחלים, השם, השם כגיבור יצא, כאיש מלחמות יאיר קינה,
ירי אף יצריח, על אויביו יתגמר. לך תלחם באויבים שלי השם. לך, לך, לך השם, לך. כמו התפילה, מלכות הרשעה מהרה תכלה. תעקר, תשבור להם את הרגליים לכל הסתנים האלה השם. כל אלה שאני בראתי, תשבור להם את הרגליים השם. מלכות הרשעה מהרה תעקר, ותשבר, ותחלם. פילע להם פצצת אטום השם. תכניעים, תכניע אותם השם, תכניע אותם. ביי כמה לשם, כמה צריכים. תציל אותי מהעוונות של יש. דוד המלך אמר ואני תפילה. אני רק בתפילות בשם. אחרי זה דברים עומדים ברומו של עולם ולאדם מזלזלים. ביוסף חיים, בעל בן איש חי כותב. ושמח ידו על ראש העולם ונרצה לו לכפר עליו. אפילו אדם פושע ומורד בקדוש ברוך הוא. המתפלל שלוש תפילות ביום בכוונה. כל תפילה יש לה חזרה, שלוש תפילות, שתי תפילות חזרה. זה ארבע, ועוד ערבית, חמש. 19 ברכות בכל תפילה, כמה נהיה? 19 כפול 5, 95. ונרצה לו לכפר עליו. מה זה נרצה? נר צדיקי. הנר של ה-95 מכפר עליך. זה כמו קורבן תמידים. שום עוון לא יכול לקטרג עליך. פלל טוב. נרצה לו לכפר עליו. נרצה זה נון רש צדיקי. נון רש נר. צדיקי 95, איזה 95 ברכות שבעמידה? איך נהיה 95? 19 כפול 5 תפילות. 5. 10 כפול 5, 50. 9 כפול 5, 45. כמה נהיה? 95. לא למדת לי ביובל. לכן כמה השם הוא טוב איתנו. תראו מה אומר לנו, מה הוא אומר לנו, אתה ישראל, מה אני רוצה ממך? מה אני רוצה ממך? מה השם שואל ממך? מה אני רוצה ממך? כי אם להירא, מה אני רוצה? תפילה. יראה אישה יראת השם, כך אומר רבי נחמן. אישה יראת השם היא תתעלה. ביראה זה התפילה, זה בחינת החותם. זה נקרא תהילתי אחתום לך לבלתי אחריתך. בזכות התפילות אני לא מחריד אותך, אומר השם. רק בזכות התפילות. התפילות מרגש, כוונה, שמחה, מכבוד, נכבדות לתפילה עושה. לא מזלזל בתפילה. כמו שכותב רב אליעזר פאפו, אומר בלעזר פאפו, וצר לי על אחינו בני ישראל, על רבים מאחינו בני ישראל, שהם להוטים אחרי התור, ועד שלא נגמר את התפילה, בורחים להם לפעולתם ולעבודתם. הוא לא נגמר התפילה, כבר הוא יוצא. הוא מאבדים טובה הרבה. כמה טובות הם מאבדים, אומר בלעזר פאפו. כמה טובות מאבדים שאדם יוצא לפני סוף התפילה. ואם היה יכולת בידי, אומר הרב, הייתי אוכל את כל אחינו בני ישראל בצוואר, והייתי קושר אותם בכבלים של ברזל ובחבלי עבותות אהבה, שיעמדו זמן מעט ללמוד אחר התפילה.
הייתי קושר את כולם, הוא אומר. אתה יודע מה אתה מפסיד שאתה רוצה מהתפילה באמצע? כמה דברים אתה מפסיד? לכן כשאדם מתפלל לשם, מראה לשם, בונו של עולם, אני יודע לא מגיע לי כלום השם, יודע מגיע לי רק עונשים לך, אבל גדלת חסדך עליי, קיר בית הטובות אליי, טובות אליי, כי גדלת עליי, חסדך עליי, מש והכל לך שמיים אף, ואנחנו עמך ואנחנו חפצים. ולכן אומר משה רבנו לעם ישראל, ששם השם אקרא אבו גודל אלוהים. היינו, שאמר משה לישראל, ממני תראו וכן תעשו. כי דעו כי אני כל מה שזכיתי בזה העולם, כדי שקראתי תמיד אל השם. למה זכיתי להתגבר על התאבור, נהייתי איש אלוקים? למה זכיתי להתגבר על עין הרעה? למה צריך להתגבר על הכעס? למה זכיתי להתגבר על לימוד כוף חובה? לא הפסקתי ללמד חובה על אנשים. למה הפסקתי להתווכח ולריב, לעשות קטטות, מחלוקות? איך הצלחתי? צחקתי תמיד לשם. כי שם השם אקרא. הלכתי יד יד, השם תעזור לי. לא רוצה מחלוקת. לא רוצה מריבות השם. לא רוצה קטטות. אתה יודע מה? השם לא רוצה לראות יהודי בעין רע, אני רואה אותו בעין רע, לא רוצה. לא רוצה. למה אני רואה בו דברים רעים? למה אני רואה אותו בעין? למה אני חושב על דברים רעים? למה? לא רוצה לחשוב על דברים רעים? למה? למה? משאבות טובות הים דה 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 דה, דיבורים טובים היה ים היה ים היה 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 ים. לא רוצה לחשוב מחשבות רעות על אף אחד השם, למה? אני בא לבקלט חושב מחשבות רעות, לא רוצה השם, לא רוצה. אומר משה רבנו, אני הצלחתי כי שם השם אקרא. אבו גודל אלינו, כך גידלתי את האלוהים שלי. וזהו, וכמו כן, מערוב עשו כמוני, אבו גודל אלוקינו, שתקראו אל השם יתברך תמיד כמוני, שזה עיקר גדולתו כבודו, כמו שכתוב, יקראני ביום צרה, חלצק או תכבדני. השם אומר שאתה בצרות ואתה קורא לי, אני גם אציל אותך ואתה עושה לי כבוד שאתה קורא לי. אתה עושה לי כבוד שאתה קורא לי. אני שמח שאתה קורא לי. אם אתה לא תקרא לי, אני אביא עליך צרות שתקרא לי. כמו שאמרו רבותינו, למה נתעקרו האימהות? שלא מתפלל עוד. אני נהנה שאתה קורא לי, אומר השם. והשם, אני לא יכול, תעזור לי. הצילו! והצילנו! וכפר על חטאותינו, שתציל אותי מעוונות. כמה כבוד אתה עושה לי, אומר השם. שאתה מבין שאתה לא יכול כלום בלעדיי. כלום, השם. לא חוכמה, לא דעת, לא תורה. השם ייתן חוכמה. קרוא מה לצעוק לשם, תציל אותי מעוונות.
להציל אותי משנאת חינם, תציל אותי השם מלמד חוב על יהודי, תציל אותי מלשון הרע, השם לא רוצה לשון הרע, לא רוצה. רוח שער עושה דברו, כל הצרות בעולם באים מהדיבורים, מהדיבורים. והשתיקה, אומר רבנו הגר"א, היא כל פרי העולם הבא. כמה שתקת יותר בעולם הזה, איך יותר עולם הבא. השתיקה. אני צריך להתפעל השם. צור לשוני מרע, השם, כמה אני מדבר רע, כמה אני מדבר רע, כולם אני מדבר רע, כולם. אומר משה רבנו, אני לא הייתי יכול, צעקתי לשם, הלכתי ליער, לשדות, לבחניות, איפה שאכלתי צעקתי, באוטו, איפה שאכלתי צעקתי. אני עושה התבודדות באוטו, אין לי זמן אחר. באוטו צועק בנסיעות, צועק לשם, שם, תראה כמה עוונות יש לי, תראה כמה חטאים גם שם. חפץ חיים היה עושה בעזרת נשים. היה לו עזרת נשים שם שצועק לשם. כל אדם צריך את זה. אם לא, העוונות יגברו בסוף. אומר רבי צדוק, ועל ידי הצעקה שצועק, שמתבונן על דרכיו ורואה שפלותו וירידתו. אדם רואה את השפלות שלו, השם, איזה יהודי רע אני. כאילו אני אברך, כאילו אני לומד תורה, כאילו אני עובד השם. איזה עובד אני, הרמאי הכי גדול, איזה עובד אלוקים אני, איזה עובד. עובד את הכבוד שלי, עובד את התעודה, עובד את המשרה, עובד איזה עובד אלוקים. אז שיהודי על ידי הצעקה שצועק, כשמתבונן לרחב ורואה שפלותו וירידתו, זה עיקר הצלתו. וזהו שכתוב אצל הנשיאים, הביאו אבני שוהם ודרשו רבותינו נשיאים חסר יוד, לפי שנתעצלו. ובגמרא אמרו נשיאים ממש, פירוש, על ידי העצלות שלהם צעקו לשם. וזכו שעננים הביאו להם אבני שוהם. הם היו עצלנים, קמצנים. לא יכול לתת תרומה לבית המקדש. הם צעקו, השם אני קמצא, לא יכול לתת כסף לבית המקדש, אני קמצא. מה העננים הביאו להם? ברך שמו השם, תראו מה זה השם. אתה אומר, שונא את אשתי, תציל אותי שלא ישנא אותה. אני אביא לך אהבה בלב ולאד דברים. וואי, וואי, איזה אלוקים יש לנו. נורא תהילות עושה פלא, פלא. פלא פלא עוד כל נורותיו ורובם הם מציבותיו דרך נעימות כל אורחותיו אורה מאור הם ממרותיו אין הקץ אמר אור הנעלם ברור שאמר והיה נא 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 לא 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 בחשמו השם תתפלל אליי אני אעשה לך פלאות עם עוונות שלך עם הפשעים שלך זה אומר הבן איש חי ונרצענו לך מה זה נרצה? עם עוונות עם הפשעים יתרצה למה נרצה דיקי? תחזק רבותיי כל הזמן להתפלל השם, לא רק בשלוש תפילות, כל הזמן. פלל השם, השם, תציל אותי את העוונות שלי, תציל מה זה כמה חטאים, כמה מקטרגים בראתי השם. כולם עם כידונים עליי. איך אומר דוד המלך?
אנחנו רואים את זה כל יום בתחנון. ושונא חמאס, שנאוני. כמה שונאים אותי, מי הם? קטרגים שלי. ושנאת חמאס, שנאוני. שומע נפשי, הצילני. שמעו אותם, מי הוא מדבר עלי? הוא היה בריון דוד, הריות הוא הרג. מה קטרגים כאלה? ברוך אדוני לעולם. רבי חנה בן הקשר מיכל, ברוך הוא, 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 ברוך ה